חושבת שבמקרה שלי המודעות לעניין המגדרי היה דבר שחלחל, צמח והתגבש בהדרגה. אני חושבת שהוא נפגש אצלי עם המקום של הסמכותיות בתוך התפקיד של האוצר, של האוצרת יותר נכון. ואני חייבת להגיד שבתקופות שבהן הייתי אישה צעירה יותר, הייתי זקוקה לאיזשהו סוג של מודעות והבנה שלאט לאט חלחלה בתוכי וצמחה, שאני צריכה להוכיח יותר, צריכה להיות מצוינת יותר, צריכה תואר רציני כדי לייצר לגיטימציה, צריכה הרבה מאוד ניסיון כדי להוכיח את הסמכות שלי. אני לא בטוחה אם זה לגמרי משהו שמאפיין רק נשים, אבל אני בתור אישה צעירה הרגשתי שהמקום הזה, בעיקר כשהגוורדיה מסביב הייתה מאוד גברית, הרגשתי צורך אז יותר להוכיח את העניין. האוצרות מטבעה, יש לה כמה היבטים. יש לה מימד אחד מאוד הפקתי, ניהולי, אתה עובד מול צוות, מול האומן, מול מעצבים, מול עורכים, מול אין ספור בעלי מקצוע ותפקיד, כדי בסופו של דבר לממש ולהוציא לאור את יצירת האומנות בתוך חלל, בתוך מרחב לזמן מסוים, ארוך יותר, קצר יותר. שאלת הסמכות היא שאלה מאוד גדולה, משום שכאן יש מימד נוסף בתחום האוצרות שקשור לפרשנות, והוא גם קשור לסוג הקונטרה שאתה מקיים מול האומן או האמנית. וכאן בעצם המקום של הסמכות. עד כמה המילה שלך לא רק קשורה לטעם אישי או לאיזו ראייה סובייקטיבית, אלא יש לה תוקף ומשמעות גדולה יותר. הסוגיה הניהולית היא באמת דבר שלאט לאט צמח והתגבש. הקריירה המקצועית שלי הייתה כזאת שגם למדתי, הונחיתי, עבדתי עם גברים מאוד דומיננטיים, מאוד חזקים, מנהל של מוזיאון, בעל אוסף, מנהל חברה, והדמויות הדומיננטיות האלה, הגבריות, בואי נגיד שלמדתי מהם הרבה מאוד. גם ראיתי את המימד ה-so called גברי בתוך ההתנהלות שלהם בעולם, ואני חושבת שלאור החברותה הזאת גם קיבלתי הרבה, אימצתי הרבה, למדתי הרבה, אבל גם הבנתי שהדרך שלי היא קצת אחרת. תקראי לה נשית, תקראי לה יותר מכילה, יותר קשובה, יותר אינטגרטיבית. אני מניחה שיש גם גברים שכאלה, אבל אצלי בפירוש התעצבה לנוכח איזשהו מודל גברי, מאוד סמכותני, מאוד כריזמטי. הוא עורר בי הרבה שאלות והצמיח אפרופו מודעות, מודעות מגדרית, הבנה לחשיבות הזאת של הקול הזה שאני מנסה לדייק אותו, כדי להבין מהו קול נשי בתוך המרחב הזה. אני חושבת ניהלתי מאבק מאוד מתמשך לא לוותר על אף פן בתוך הזהות שלי כאישה. לא על זוגיות, לא על אימהות, אבל גם לא על לימודים מאוד גבוהים, שבמקביל אני עובדת ולא מתפשרת על הפרויקטים שאני רוצה כל פעם לקחת על עצמי ולהתאתגר מחדש. יחד עם זאת, עשיתי דברים בהדרגה לאורך הרבה שנים, כשאני כל פעם לוקחת על עצמי עוד ועוד, עד שלפני 4 שנים לקחתי על עצמי את הניהול והאוצרות הראשית פה במוזיאון הרצליה לאומנות עכשווית, ועם המון המון עבודה קשה, הרבה לילות בלי שינה, סופי שבוע, משהו מאוד מאוד טוטלי, משהו שגם היה לי מאוד חשוב. זה המשפחה והילדים, שהוא חלק מאוד מאוד מהותי ממי שאני וממה שאני, והיה לי חשוב ששני הדברים האלה לא יסבלו. לכן גם הרבה פעמים כשהיו פרויקטים שהרגשתי שהם לא יאפשרו לי את ההתמסרות הנכונה, ויתרתי עליהם ואמרתי לא. היו גם הרבה דברים כאלה. לא שהילדים אין להם בוודאי הרבה מאוד ביקורת באופן טבעי, אבל זה חלק מהעניין, וכן, ניסיתי גם וגם. אני חושבת שבכלל התפיסה שלי היא גם וגם, לא או-או. תקראי לזה מולטיטסקיות נשית,
היא קשורה גם לתפיסה שלי את המוזיאון כמקום הוליסטי. זאת אומרת, מקום שהוא מרחב של גם וגם. מצד אחד, לא להתפשר על האמביציות המקצועיות באומנים שאני עובדת איתם, בהשקעה בכל פרויקט ופרויקט, ובו זמנית גם לעבוד מאוד קשה על הנגשה שלו, לנסות להבין איך מקום כזה יכול להיות רלוונטי וערכי גם לקהילה, למשפחות, לילדים, לבני הגיל השלישי, מה המשמעות של מוזיאון בתוך מרחב קהילתי, בתוך עיר. איך אני גורמת למקום הזה להיות רלוונטי וחשוב גם לפרנסי העיר, בתוך האקלים הפוליטי, החברתי של ישראל ב-2019. איך זה לא ייתפס כמותרות, כפריבילגיה לבוא למוזיאון ולהחזיק מוזיאון. זה שאלות מאוד רציניות, ועם זאת לא לוותר על רלוונטיות לקהל המקצועי. המבקרים, האוצרים שמגיעים אלינו, כל הזמן גם פה בתוך הארץ וגם מחוץ לארץ. כשמדברים על שדה האומנות, מצד אחד, שדה הוא לא מקום הגמוני, הוא מקום מורכב, ממכלול של שחקנים ומכלול של אנשים שמעורבים בתוך המרחב הזה. עם זאת, ללא ספק אנחנו יכולות לקרוא את המספרים, לקרוא את המספרים של האומניות שמוצגות, את זוכות הפרסים. בוודאי יש כאן מגמה, והיא בוודאי לא מגמה ששונה ממה שקורה בתחומים אחרים. בתחומי המדע, בתחומי הכלכלה, ולכן אני רואה מצד אחד את הדומיננטיות שעולה ומתחזקת בהדרגה. אני גם מאוד מאוד מודעת למאבק, לצורך לנהל אותו ולשמור אותו, ועם זאת גם לשמור על איזשהו סוג של נאמנות אובייקטיבית לפרמטרים מקצועיים, לא ליצור אפליה הפוכה. אני רוצה שהמקום והקול הנשי הפמיניסטי יבוא לידי ביטוי בצורה מורכבת. לא במקום של מאבק, לא במקום של התרסה, לא במקום של פרופגנדה, אלא אני רוצה להביא אותו על כל המורכבות שלו, על היופי שלו, על התחכום שלו, גם על הכאב הגדול. אני יכולה להגיד שאני כן נותנת את הדעת על ביטוי של קולות שאני מרגישה שהם פחות מושמעים. וזה יכול להיות מימדים פמיניסטיים, נשיים, כמו למשל תערוכה על צילה בינדר שחשפה יוצרת שנשכחה, או עכשיו שתי תערוכות בעבודה על חנה לוי ועל דורית יעקבי, שתי יוצרות נפלאות שנפטרו ופחות נשמע קולן. אבל מהצד השני גם הצגתי כאן תערוכה ענקית לאורי ליפשיץ, שהיה לא הפמיניסט הראשון במעלה, די מיזוגני למען האמת, בוודאי הומופוב, איש קשה מאוד, מורכב, ואומן ענק. והרגשתי שזאת החובה והאחריות שלי, 5 שנים אחרי פטירתו, יוצר גדול ומאתגר שהודר מתוך השיח, עם כל הגבריות המצ'ואיסטית, לבוא ולהתמודד ולתת את הדעת על היצירה. זאת המחויבות שלי. אני רואה חשיבות מאוד מאוד גדולה לביטוי של כל התופעות בעולם. בתוך זה, בוודאי שהאומנות פמיניסטית, רצינית, משמעותית, היא בעלת כובד משקל ומשמעות. בוודאי כשנשים הם 50% מהאוכלוסייה ואולי יותר. אני לא יכולה לדמיין לעצמי את תולדות האומנות בלי פרידה קאלו, בלי סינדי שרמן, בלי ברברה קרוגר, בלי ג'ודי שיקגו, בלי עוד עשרות אומניות נהדרות, חשובות, עקרוניות. אני לא יודעת מה מידת השינוי. למדוד שינוי זה דבר מאוד מאוד קשה ברמה אקדמית, ברמה ממשית. אבל הן בוודאי מבטאות את הקול שלנו, את הנוכחות שלנו. הן משקפות מצב, תודעה, שחשוב שיהיה לו ביטוי וחשוב שיהיה לו נוכחות. להפך, אני חושבת שככל שיהיה ריבוי וחשיפה של נקודות מבט ועיסוק בתוך הפרספקטיבה הנשית, היא תצליח לחשוף תמונת מצב ולהציף את הדיון הזה. גם אם לא לשנות אותו, בוודאי לטעון אותו ולא להרפות.
שתי תערוכות אחרות שהצגתי הן של שתי אומניות נשים שפעלו בתקופות מוקדמות יותר. לאה ניקל, ליליאן קלפיש. לאה ניקל עיצבה את עולמה בשנות ה-30 וה-40, ליליאן קלפיש בתקופה מאוחרת יותר, בסוף שנות ה-50. שתיהן, זה היה נורא מעניין לראות איך הן מתייחסות לעצמן כאומן ולא כאומנית. וגם תוך כדי שיחה איתן על הנשיות, על הקשר בין אימהות לבין יצירה, שמן הסתם זה הדברים הראשונים הבסיסיים בתוך הדיאלוג ברמה ככה, כדי לייצר את ההיכרויות הראשוניות, אלה דברים שהם מאוד ביקשו לדחות. הם מאוד לא התחברו אליהם והם לא רצו לדון במימדים האלה. הבנתי שבשביל שתיהן, לחשוף את המימדים האלה, להתייחס אליהם, לקחת אותם בחשבון, היה כאילו איזה תהליך של הפחתה. כאילו זה משהו שישים באיזה רלטיביות מסוימת את הרצינות והמחויבות המקצועית שלהם. וזה היה מקום שלא רציתי להיות בו, ועם זאת הייתי מלאת הערכה למאבק שלהן ולצורך שלהן לבסס את הפרסונה המקצועית ולזכות ברצינות והערכה של בעיקר הגברים בתקופתם שפעלו איתן. אחד הסיפורים הכי מעניינים היו שעמדתי מול דיוקן עצמי של ליליאן קלפיש, שכמו שסיפרתי לך קודם, עוד שייכת לדור הזה שבו היא הייתה צריכה להילחם על הלגיטימיות שלה כאישה יוצרת, ולכן בחרה לדבר על עצמה כאומן ולא כאומנית. משהו מאוד מובהק ומאוד אופייני. והדיוקן עצמי הזה הוא בעצם דיוקן של אומנית בסטודיו, אבל היא עברה עליו וגרדה אותו ושאיפה אותו כך, שהוא הפך להיות קצת סמי מופשט, ומה שראית בסופו של דבר זה איזה דמות די כמו אמזון הגדולה ליד כאן ציור, כשהיה שם רק אלמנט אחד שהיה מצויר בצורה מדויקת ואפשר היה להבחין בדיוק מהו. והאלמנט הזה היה השעון על פרק היד שלה. ושאלתי אותה, ליליאן, תגידי, למה גרדת את כל מצע הציור והשארת את השעון נורא קונקרטי וברור לי מה השעה על המחוגים? אז היא אמרה, ברור, צריכה להגיע השעה 1, אני צריכה לצאת מהסטודיו, לאסוף את הילדים וללכת לסטפן, להכין צהריים. סטפן הבעל. ואני חושבת שזה מסכם את הכל. בוודאי שאולי במבט ראשון אני פחות עונה על הסטריאוטיפים הנדרשים, מאיך מנהלת מוזיאון נראית. אני בעיקר מרגישה את זה מצד אנשים מבוגרים יותר. אורחים מחול שמגיעים, תמיד הבדיקה, אז את המנהלת של המוזיאון. זה קורה, אבל זה גם חלק מהכיף, כן. אני המנהלת של המוזיאון.